שלום לכולם. שלום, שלום, כן, פידל קסטרו, תן לנו בחכה. תעשה לי ילד, כן, כן, אני אוהבת אותך כל כך מאוד. אוי, אני מתה, כן, כן, דגל קובה. ראשית הכל, כן, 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 קלאפ, קלאפ, קלאפ. כן, כן, כל הכבוד. ראשית כל אני רוצה להודות לכל עם ישראל שנמצא. כן, אני פידל קסטרו, אני בן 81. אני ממש מבוגר, כן, מה אתם חושבים לכם? אני אצבע מאשימה. אל תגידו, שקט, הלו. אני, רבולוציה, רבולוציה, לעשות פה בלגן פה לכל האנשים. אני לא מוכן שאתם תגידו שאני קפיטליסט. שמעתם? אני רק עם הקומוניזם מאמין. כן, תראה, מלא אנשים באו לפה, כן, אוהבים את פידל קסטרו, למה הוא נותן לנו הרבה שמחה, נותן לנו כסף. אני חושבת שפידל קסטרו הוא בן אדם ממש מגניב, יש לו כובע כזה קול. הנה כולם מוחאים כפיים, להתראות.